נשאר בן 20. והזמן חלף, זמן שלא נגע בפניו, זמן בלעדיו. הוא עבד בחולות עד היום לא שם, עכשיו אפשר לדבר רגע אליו. יום, תגיד לי אתה, מה עושים עם חבר שכמותך? מה עושים עם אותך? אז כתבת יומן ונשאר מכתב, ואתה צוחק מן הדף על המדף. שלא שם ולא פה, שהיה ואינו, ובכל זאת ישנו. כי אם הזמן זה דאך, הכאב שכח, לפעמים גם פצע ישן שב ונפתח. יום, תגיד לי אתה, מה עושה בי חבר שכמותך? מה עושים עם אותך? עם זיכרון היותך, עם חבר שכמותך. שנשאר